תסתכלי רחל. שלום, שמי רחל. ושמי לילה, ואנחנו מדברות לכם מהחוף הים בתל אביב, ישראל עכשיו. היום המזג אוויר נפלא, השמש שובחת ולא יותר מדי חם. היום יום מושלם ללכת מסביב העיר. כן, תל אביב. אמרנו העיר תל אביב. אולי אתם חושבים עכשיו, למה אנחנו רוצים לבקר תל אביב כשאנחנו יכולים לבקר עירים יותר גדולים כמו ניו יורק או ונס או משהו כזה? אבל אתם לא מכירים את כל הדברים מעניינים וכיף שאתם יכולים לעשות בתל אביב. בואו נתחיל עם איפה אתם יכולים לקנות בגדים יפים. כן, טוב, רעיון טוב, רחל. בתל אביב יש קניון גדול עם חנויות בשביל כולכם. כן, וגם האם יש לכם זמן לבטל? לך לשוק הכרמל או נחלת בנימין. הם במקום אותו דבר. ושם אפשר לקנות הרבה דברים אחרים כמו משקפי שמש וכובעים ואמונות והרבה דברים זולים ומעניינים. אבל תזהרו כי יש אנשים שם שהם רוצים לקחת את כל הכסף שלכם וזה יהיה לא טוב. אבל תזהרו כמו אמרתי וכל יהיה בסדר, אין בעיה. האם מרגישים קצת משוגע ורוצה לילה פרועה? פרועה, רחל, איזה כיף. לך לנמל. הנמל באמת, זה המקום. להיות. בלילה. ובלילה אפשר לרקוד כל הזמן עם החברים במועדון. או אפשר, אתם יכולים לשתות בבר לשתות בירה. לשתות בירה עד אתם שחורים ולא יכולים ללכת ברגל. אבל אל תדאג על איך לנהוג הביתה, כי יש הרבה מוניות לקבל אתכם כשאתם יותר מדי שחורים. כן. ותסתכלו איפה אנחנו עכשיו. החוף הים של תל אביב. איזה יפה, רחל, נכון? האם זה לא גן עדן? אז אין גן עדן בעולם. זה האמת. אמרת. אז קח מטוס עכשיו ותביאו את בגדי הים שלהם ותראו בשבילכם את העיר המיוחד הזאת, תל אביב. כן, נתראה בישראל. להיט. להיט.